Shalom les koulam, bruchim abaim, shalom chaverim, shalom tzofim. Alors aujourd'hui je suis avec Doron Shafat, Doron qui a une chaîne YouTube, Arutz YouTube, et qui se propose d'enseigner l'hébreu ou melamed ivrit ba'arutz hazeh. Et c'est vraiment bien foutu, et surtout c'est un Israélien qui parle de sa langue, donc c'est presque émouvant et touchant. Je vous recommande évidemment d'aller voir cette chaîne qui s'appelle Piece of Hebrew. J'entends Meret. Chelek shel Hebrew, Chelek shel Ivrit, Prusat Ivrit, Kapit Ivrit. Ken, kol ha-tirgumim efshariim. Doron, ma nishma? Hakol tov, ma shlomcha? Beseder gamur, baruch haba. ברוך הנמצא. תודה. רציתי להציג אותך לצופים שלנו ולחברים שלנו, כי לעוקבים שלנו, כי ממש מה שאתה עושה זה עבודת קודש. תודה רבה, תודה רבה. לא, באמת, הווידאוים שלך מאוד איכותיים, ואתה מלמד אותנו הרבה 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 דברים שימושיים מהחיים היומיומיים. Tu as yachol lehasbir ktsat lanu ala concept shelkha shel Peace of Hebrew. Alors je demande à Doron s'il peut nous présenter un peu sa chaîne. Voilà. En hébreu simple, bevrit et bevrit pshuta, bevrit pshuta. Ve lo mesubachet, bevaday. Az kmo she Eli amata, arutz nikra Peace of Hebrew, arutz shemiyuad lelomdei ivrit, im ktsat reka mesuyam. Hakavana ze lo ka'ele she לא יודעים שום דבר בעברית. זה כאלה שיש להם כבר קצת בסיס. Voilà, il faut avoir un petit peu, il faut avoir un petit peu de base pour comprendre évidemment, il faut avoir un niveau moyen, voire avancé, mais pour c'est vraiment pour améliorer son hébreu. כן? בדיוק, בדיוק. והרעיון של הערוץ הוא בעצם ללמוד את העברית בצורה יותר טבעית, יותר זורמת. על ידי סרטונים בכל מיני נושאים, על חיי יום-יום, על סלנג בעברית, תרבות, סרטים, מוזיקה, מתכונים, וככה ללמוד את העברית על הדרך, לא באמצעות דקדוק או חוקים, אלא בצורה יותר טבעית. Donc on a bien compris, Doron, ce que tu veux nous dire, c'est-à-dire que tu veux nous enseigner l'hébreu sur le terrain, j'ai envie de dire. אתה מדבר קצת, אתה מבין קצת צרפתית? כן, אני מבין. כל מה שאתה אומר, אני מבין הכל. מצוין, מצוין. אז אתה יכול לבדוק אם אני מתרגם בסדר או לא. נכון, נכון. אז, וואלה, דורון, vous enseigne l'hébreu un petit peu à travers les séries israéliennes, des recettes de plats israéliens, de la musique israélienne, etc. Allez voir ça. Sa chaîne, elle est vraiment très, très, très enrichissante. Alors, Doron, on va faire un petit jeu. On a nous nesachek misra katan. Bekef, on a nous nesachek misra katan. Bah, haïkaron, shela misra kaze. Ta yachol lasbir lanu? Ken, az kmo sheanachnu kulam yodim, kol hatzofim yodim, anachnu achshav bechanukah. וחשבתי שאפשר לנסות לנחש חמש מילים, שהמילים האלה קשורות לחג החנוכה, וכל פעם אני אתן רמזים למה המילה קשורה, ואתה והצופים תנסו לנחש מה המילה. אוקיי, ושיהיה, אני אנסה, אני אשתדל. אוקיי, donc Doron va nous faire deviner cinq mots en rapport avec Hanouka, et moi je vais me permettre de mettre les petits remazim, les indices, je vais les écrire directement à l'écran pour que vous puissiez suivre et qu'on puisse découvrir ensemble. Je ne connais pas les cinq mots, האמת שאני לא מכיר את המילים שצריך לנחש אותם, אז אני אשחק ממש. אז זה יהיה גם בשבילך. Alors, c'est parti? C'est parti! בואו נתחיל. יאללה, סבבה. טוב, אז המילה הראשונה שלנו היא, קודם כל, שם עצם. שם עצם, כן. שם עצם, שמנקבה,
אוקיי. כמו שאתם יודעים, הצופים שלנו, יש לנו בעברית מילים שהן שייכות לנקבה ומילים שהן שייכות לזכר. נכון. אז יש לנו שם עצם ונקבה, וכפי שאתם יודעים, בחנוכה יש לנו הרבה סוגים שונים של מאכלים, של אוכל שאנחנו אוכלים. אז זה סוג של אוכל גם. אז זה גם נקבה, זה גם שם עצם, וזה גם מאכל, זה משהו שאוכלים. אז אתה רוצה לנסות לנחש? מה... סופגניה? יפה מאוד, כל הכבוד. לא, לא. האמת שניחשתי מהר, כי אני מת על סופגניות. אה, אוקיי. אני מת על כל מה שקשור לאוכל, וזה ממש בעיה. אתה יותר טיפוס של דברים מלוכים או של דברים מתוקים? הכל. הכל, גם וגם. וזה עוד בעיה יותר חמורה. בוא, וואלה, דוק, אבידמו, לבניה, סופגניות, סופגניות, סופגניה. מעולה. סופגניות. דורון, אתה יכול בבקשה, כי אף פעם לא הבנתי את זה. דוק, שדמונד, דורון, סיפור נוז אקספיקי הטרוק. דורון, אתה יכול בבקשה לתת לנו את ההבדל בין סופגניה ללביבה. אוקיי, אין שום בעיה. Je demande la différence entre un souffle souffgania et une leviva. בשמחה. אז קודם כל, אתה תשים גם על המסך תמונה, גם של זה וגם של זה, כדי שהצופים יוכלו לראות. אז קודם כל, סופגניה זה הגרסה הבסיסית שלוקחים בעצם בצק, מזגנים אותו, ואחר כך שמים באמצע ריבה. אוקיי, ריבה שבדרך כלל זה ריבה בצבע אדום. אוקיי? וזה מתוק, זה מאוד מתוק. עכשיו, לביבה זה גם מטוגן, אבל לביבה זה יכול להיות בדרך כלל או עם גבינה, או עם תפוח אדמה, מה שהאשכנזים קוראים לטקס, לביבות תפוחי אדמה. אה, אז זה אשכנזי. כן, לביבות תפוחי אדמה זה לטקס, אצלי במשפחה מתים על זה, על לטקס. שפה כמו, אני לא יודע איך, לטקס, ככה? עם עין, בגלל שזה יידיש, אז יש לנו, אחרי הקוף יש לנו עין. לטקס. כן, ביידיש אוהבים לשים הרבה עין. כן, עין זה אה, עין זה אה ביידיש. כן, לטקס, כן. אז אצלי במשפחה מתים על זה, מתים על זה אני רק אסביר, למי שלא מכיר, זה סלנג. למשהו שמאוד אוהבים. למשל, אתה יכול להגיד, אלי, אני מת על סופגניה. Oui, אני מת, ça veut pas dire je suis mort. Ça veut dire je suis fou de ça. אני מת, comme en hébreu, il y a pas le mot adorer. Et le mot adorer, c'est vraiment pour les dieux. D'accord? L'isgod. C'est que pour les dieux. Donc on dit, on utilise ani met alze, ou ani meshuga alze, on essaye de trouver je suis fou, mort, etc. On trouve toutes sortes de façons de dire j'adore. כן, בדיוק, זה כמו j'adore. אני מסביר לצופים שיש הבדל בין משהו אוהבים למתים על. מתים זה ממש אוהבים. זה ממש מתים על זה. אז לביבה זה בעצם יכול להיות של תפוחי אדמה, כמו לטקס, או לביבות של גבינה. גם יש לביבות שמכינים עם גבינה. ça peut être pomme de terre ou fromage, ouais, d'accord? בדיוק, שזה גם יכול להיות גם מתוק וגם מלוח. אה, ouais, ça peut être sucré ou salé, ou les deux? נכון. שניהם ביחד? שניהם ביחד עוד לא ראיתי, אבל הכל אפשרי. המילה השנייה שלנו, גם כל המילים שלנו קשורות לחנוכה. נכון. אז המילה השנייה שלנו היא גם שם עצם. אוקיי? שנייה. אין בעיה. שם עצם. אוקיי, שם עצם. שם עצם זה תענו קומה. שם עצם. הפעם שם עצם זכר. זכר. זכר, מסקולה. כן, והשם עצם הזה שהוא זכר הוא משחק שמשחקים בחנוכה. משחק. משחק, כן. אוקיי, שמשחקים בחנוכה. יש לך רעיון, אלי, מה זה יכול להיות? משהו שמסובבים.
יפה, יפה, משהו שמסובבים, כל הכבוד. לסובב, פר טורנה. נכון. זה בא מזה סובב. נכון, ומה... Alors, est-ce que vous avez trouvé derrière l'écran? Est-ce que vous avez trouvé derrière l'écran? Il s'agit, bien sûr, je pense, d'une toupie. C'est Vivonne. בדיוק, כל הכבוד. C'est Vivonne. ובוא נסביר אולי גם לצופים מה המשמעות של כל האותיות שכתובות על הסביבון. Ah oui, bien sûr, il y a quatre lettres autour du C'est Vivonne. Quatre lettres. Arba otiot, d'accord? Arba otiot. Voilà, et ces quatre otiot, c'est... אתה יכול ל... La tête לי את... אז יש לנו הבדל. יש לנו הבדל בין מה שכתוב בישראל למה שכתוב בחול. בחול, נכון. חול זה ראשי תיבות של חוץ לארץ, הכוונה לא בישראל. כן, חול, חול, חול. חול, זאת מילה חשובה. לטרנג'ה. כן, לטרנג'ה. אז בואו נתחיל עם מה שכתוב בישראל, שזה נון גימל, היי והאות פי, שזה אומר נס גדול היה פה. מעולה, יפה. אוקיי, נס גדול היה פה, il y a eu un miracle ici. Il y a eu un miracle, un grand miracle ici. Exactement. תודה. וההבדל היחיד שבחול, במקום הפה יש לנו שין, זה אומר, נס גדול היה שם. נכון, אז זה ההבדל בין ישראל לחול. בא לי, parce que quand nous sommes à l'étranger, forcément on parle d'Israël, donc c'est נס גדול היה שם. נכון, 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 בדיוק. אוקיי, אבל כל הסביבונים שאנחנו משתמשים בהם בדרך כלל הם תוצרת ישראל, אז תמיד כתוב שם, פה. כתוב פה, הבנתי. כן, la plupart des toupies qu'on reçoit même en חוץ לארץ, c'est toujours avec P, parce que c'est des toupies qui sont fabriquées en Israël. מילה שלישית, המילה השלישית, כן. שלישית שיש לנו היא גם שם עצם, היא שוב נקבה, ואנחנו בעצם כל משפחה מתכנסת כל ערב בחנוכה. כל המשפחה מתכנס, סביב רסום. סביב הדבר הזה, סביב המילה הזאת, זה מה שאנחנו עושים ביחד, ביחד כל המשפחה, זה הדבר המרכזי שאנחנו מסביבו, כל ערב חנוכה. מה אנחנו עושים? אנחנו סביב משהו, כל המשפחה, אוקיי? כל המשפחה, כל ערב בחנוכה. מה זה הדבר המרכזי הזה שאנחנו מסביבו משתה? בחנוכה? משתה? לא, לא, זה משהו, אני אתן עוד קצת רמז. משתה זה בפורים. נכון, משתה זה פסטה, בפורים. זה פסטה, זה פסטה. אני אתן משתה. עוד רמז. זה משהו שאנחנו מדליקים. רמז, רמז, אינות חדיס, אלא, משהו שאנחנו מדליקים. מדליקים, מה אנחנו מדליקים בחנוכה? חנוכיה. יפה, מצוין, מצוין. אנחנו בעצם בחנוכה מדליקים חנוכיה, שכל יום אנחנו מוסיפים עוד נר. אז אנחנו סופרים את הימים בחנוכה לפי נר ראשון, נר שני, נר שלישי, וכן הלאה, וזה בעצם מה שכל המשפחה עושה, מתכנסים מסביב לחנוכיה, מדליקים נרות, שרים שירים, ואוכלים סופגניות ולטקס. נכון, נכון דורות, תודה רבה. מה שצריך לציין, השתמשת בפועל להתכנס. להתכנס זה לא להיכנס, זה להתכנס. נכון. La même racine, c'est la même racine que les hikanes, mais attention, c'est pas les hikanes, c'est les hitkanes. Les hitkanes ont omeret. Liot beyachad. Liot beyachad, voilà. Liot beyachad באותו מקום. בעצם יש לנו גם את השם עצם שזה כינוס. אוקיי, זה השם עצם של השם פועל. נכון. אתה יכול בבקשה, אגב, לתאר לנו חנוכיה? כי יש כמה מרכיבים. נכון, נכון. אז החנוכיה בעצם מורכבת מ... מורכבת על ידי קומפוזיה. מחלקים שנקראים קנים.
לכל... קנים. כן. קנים, שבעצם יש לנו לכל יום הדלקה של נר אחד, ויש לנו כל מיני סגנונות של חנוכיות. יש חנוכיות שעשויות מחומרים שונים, מדברים שונים. יש חנוכיות שמדליקים בהם נרות משעבה, ויש חנוכיות שעובדות על פתיליות עם שמן. אז יש לנו כל מיני סגנונות, והעיקרון החשוב שיש לנו את הקנים של החנוכיה, ויש לנו את השמש. השמש זה המקום, החלק בחנוכיה, שעוזר לנו להדליק את כל החנוכיה עצמה. זאת אומרת, למשל, ביום הראשון של חנוכה, אז יש לנו... אלא, קנים, קנים זה קנה? קנים זה קנה? כן, קנה. כן. אוקיי, okay, mm-hmm. קנה. Donc, c'est une branche. C'est une branche. נר, חומר, חומר זה מטריו, d'accord? שעבה, c'est la cire, comme la cire des femmes, la cire. כן, בדיוק. פטיל, c'est une mèche. Et chamash, c'est la bougie la plus haute, la plus centrale. Exactement. Exactement. Toda rabado. C'est bien pour moi aussi pour pratiquer mon français avec toi. Ah, tu parles très bien. Ah, merci, merci. Oh, bah, Ali Mouftin, Bémet. Ah, tu parles très, très bien. On se demande comment tu sais parler merci français. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, Doron. כן. עכשיו מילה רביעית. מילה רביעית, מצוין. קטריימו. אוקיי, אז המילה הרביעית שלנו היא גם שם עצם. אוקיי? כן. זכר, שם עצם זכר. שם עצם זכר, אוי. כן. עכשיו זה קשור לשני דברים. המילה הזאת קשורה לשני דברים. גם היא קשורה לאוכל, וגם היא קשורה לנס שהיה בחנוכה. אוקיי. דוק אוכל וקשור לאוכל וקשור לנס. לנס, ואני חוזר, זה שם עצם זכר, המילה הזו. זה שמן? מעולה. יפה, כל הכבוד. בואו נסביר לצופים מה דורון, דורון. מי שלא יודע על הנס. סליחה, אמך הסליחה, דורון. כן, אין בעיה. אני טוניסאי, אני ממוצא טוניסאי. אז אני מתמצא יותר מכולם בנושא השמן. אוקיי, אז... בגלל זה מצאתי ממש מהר. אוקיי, וזה. דורון, בבקשה. אז כן, אז השמן, כפי שאנחנו יודעים, גם בתור יהודים וגם בתור טוניסאים, קשור... לנו לאוכל וגם להרבה מאכלים של חנוכה שמכינים אותם עם הרבה שמן, למשל סופגניה. לואיל. מתגמים בשמן עמוק, בשמן עמוק את הסופגניה. לתגן. לתגן בשמן עמוק, בדיוק. עמוק זה דיר פרופון. דה לואיל, דקור, בון דוס דואיל. לתגן זה דיר פריר, פריר. נכון, בדיוק. והנס שהיה לנו בגללו שאנחנו חוגגים את חנוכה, שהיה שמן בבית המקדש, שהיה אמור להספיק רק להדלקה אחת, אבל הוא הספיק לשמונה ימים, ולכן זה נקרא נס פח השמן, שבעקבותיו אנחנו עד היום חוגגים את חנוכה. Alors Doron, évidemment, qui nous explique que c'est en souvenir donc de l'huile qui au lieu de tenir à l'aspic, donc suffire, au lieu de suffire pour une journée, a suffi pour 8 jours, et ça s'appelle Nes Pach HaShemen, c'est-à-dire le miracle de la fiole d'huile Pach, c'est comme ça avec un Chaf, hein, c'est pas Pach HaShemen, Pach HaShemen, Bechaf, et on ne peut pas confondre avec Pach HaShemen, qui est la poubelle, d'accord d'accord. Là, c'est une fiole d'huile, Toda d'accord. Metsuyan Toda à l'Aisber Metsuyan, c'est... בשמחה. עכשיו אולי נעבור למילה האחרונה. אוקיי, מילה האחרונה היא שוב שם עצם. ושם עצם של שם עצם זכר. אוקיי. וזו מילה שמשותפת גם לחנוכה, פורים, פסח,
שבועות, סוכות, מה הדבר שמתאר את כל המילים שאמרתי? אוקיי, alors, c'est un mot qui fait référence à aussi bien Hanouka, Kapourin, Kapessar, Kashavuot, d'accord? Un mot qui relie tout ça. Mm-hmm. Est-ce que vous, à la maison, vous avez trouvé? Moi, je pense avoir trouvé. Ani Khoshev chez Matsati. Ani Khol la tête et... Efshar la guide Doron be'ivrit Ani noten et ha lashon sheli la chatoul. Je donne ma langue au chat. Ma kavana? Ma kavana? Tasvir. זה ביטוי. תסביר מה המשמעות. הבנתי שזה ביטוי, אבל אני לא מכיר בצרפתית. אני אוהב תמיד לתרגם ביטויים צרפתיים. לעברית זה נותן ממש דברים מאוד משוגעים. Je donne ma langue au chat. זאת אומרת שאני לא מצאתי, לא ניחשתי, ואני מצפה לתשובה. הבנתי, אוקיי. אז תודה שלימדת אותי פתגם בצרפתית. לא, זה לא פתגם, זה ביטוי. ביטוי, סליחה, בצרפתית, לא הכרתי. אז בוא ניתן עוד רמז שקשור לזה. אמרנו, יש לנו שם עצם, אז בואו ננסה אולי למצוא את זה באמצעות מילה חסרה. באמצעות, באמצעות, זה אומר, par l'intermédiaire, באמצעות. אמצעות, par l'intermédiaire de, יהיה לו אמצע dedans. אוקיי? אוקיי, אז המשפט שאני אגיד עם המילה החסרה, השבוע אנחנו חוגגים את מילה חסרה, החנוכה. Alors, dans la phrase de Doron, il manque un mot. עכשיו אני חושב שמצאתי. Et je pense que vous avez trouvé aussi de votre côté. Est-ce que il s'agirait du mot חג? בדיוק, מצוין. חג, המילה שמשותפת לנו השבוע, אנחנו חוגגים את חג החנוכה. שימו לב, כמו מקודם, יש לנו את השורש שמציין לנו גם את השם עצם חג וגם את הפעולה, את לאקשן, שם פועל, לחגוג, את האינפיניטיב, לחגוג בעברית, אז השבוע אנחנו חוגגים את חג החנוכה, חג ביחיד, ברבים חגים, כמו פסח, כמו שבועות, כמו סוכות. דורון, on rappelle, on rappelle ta chaîne YouTube. Alors, si vous voulez vraiment, vous avez un bon niveau d'hébreu déjà, d'accord? Vous avez appris l'hébreu avec un cours d'hébreu et vous voulez vraiment, voilà, bah, vous entraîner en hébreu et écouter de l'hébreu avec un rythme lent, compréhensible et avec des sous-titres en plus en hébreu et en anglais, c'est avec Peace of Hebrew. שמעת את המבטא שלי באנגלית? כן, כן. יש לי גם מבטא, שאני מדבר אנגלית, שאומרים שאני ישראלי. Alors, Peace of Hebrew, Peace of Hebrew, et vous pouvez, franchement, vous allez adorer, c'est vachement bien. Il y a Doron et il y a aussi Elsa qui est francophone. Et je te remercie, Doron. Ani modé lecha à la colle. בשמחה, היה לי ממש, ממש כיף, ממש כיף לדבר איתך. אני חושב שזה גם מה שעשית, שכתבת את כל המילים על הלוח ותרגמת בין שתי השפות. זה באמת עזר לצופים שלנו להבין יותר טוב את מה שדיברנו, וגם ללמוד אוצר מילים חדש שקשור ל... לחג שאנחנו חוגגים השבוע, חג החנוכה. תודה דורון וחג שמח. בשמחה, חג שמח.